אדם הולך והוא כנר דואך ואין שואל ואין יודע למה זה ואיך עצב בעיניו ועצובים שירם קרב יומו זאת יודע והוא סופר ימם קורא ואין עונה לאלוהים פונה עדן היתענה עמוק בלב יודע דבר לא יחזור עמוק בלב יודע בלב נשבר בטרם הוא נגמר בטרם יסגר השער ויבוא מלאך אכזר לשכוח סבלותיו לשוב לראות בניו אל אב אשר אהב ושוב